נו, מה? יש פה הרבה עבודה. וכמה? אני אכין לכם הצעת מחיר מסודרת. לא צריכות את השטויות האלה, תגיד כמה. תראה, אני יכול להגיד לך כמה, אבל אני לא אוהב להתמקח כמו בשוק. אני נותן את המחיר המינימום שאני יכול. רוצים? טוב. לא רוצים? גם טוב. איך אומרים? פרנסה משמיים. אני, ברוך השם, עמוס בעבודה. בטח. ויצא פה כל הסיפור בסביבות ה-90 אלף. וואי, על מה ה-60 אלף? לא, אני אמרתי... טוב, מה את עכשיו? מה את? הבן אדם אמר שהוא לא מתמקח. נתן 60 אלף, זהו. לא, לא, תקשיב. לא, אבל... נשמה, אני בדקתי עליך שתהיה לי בריא אתה. שמך הולך לפניך. קובי, זה לא מהליגה של ההוא שנתן לנו ב-45 אלף. הוא מספר אחד הוא. אם ככה, אז בסדר. נחשוב איך אנחנו מגייסים לך את הכסף. במזומן, כן? בטח.